פעם אני רוצה לדבר על אחד מהדברים שעוצרים את ההתפתחות של האדם, והיא שהאדם במקום להסתכל על עצמו הוא מסתכל על אנשים אחרים. ואני אגיד את זה מאוד כיוון, שהאדם במקום להסתכל על מה שאמרו לו הוא מסתכל על מי שאמר לו את הדברים. ואני אסביר בדיוק על מה אני מדבר. כל אחד ואחד רוצה להרגיש טוב. מה עושה האדם כדי להרגיש טוב? הולך ומחפש כל מיני רעיונות וכל מיני שיטות שיגרמו לו להרגיש טוב, וזה כמובן בסדר גמור. ואז מה קורה? ואז האדם נתקל באיזה רעיון כלשהו, ומה שאמור, ואז האדם מתחיל להתבונן בדבר הזה, מתחיל להתבונן האם הדבר הזה נכון, האם הדבר הזה לא נכון, איך אני מיישם את הדבר הזה, מה המשמעות של הדבר הזה וכו' וכו'. ואחד מהדברים שעוצרים את האדם בחיים זה שכאשר הוא נתקל באיזה רעיון, באיזה דבר, הוא רץ לבדוק מה אנשים אחרים עושים. האם אנשים אחרים מיישמים את הרעיון הזה או לא מיישמים את הרעיון הזה? האם זה נראה שאנשים אחרים מאמינים ברעיון הזה או לא מאמינים ברעיון הזה? עכשיו, זה בסדר גמור שאדם יבדוק מה שאר האנשים עושים. זאת אומרת, ברגע שמישהו אומר לך איזה תיאוריה, איזה שיטה, תבדוק מה אחרים עושים. האם עוד אנשים מאמינים בדבר הזה? מה אנשים חושבים? אם כולם חושבים שזה לא נכון, מה הסיבה? אולי שזה סיבה שהם חושבים שזה לא נכון. אם כולם חושבים שזה נכון, מה הסיבה שכולם חושבים שזה נכון? שזה בסדר גמור לבדוק מה אחרים חושבים, אבל האדם צריך לזכור שהאמת היא לא תשתנה בגלל מה שכולם חושבים. זאת אומרת, אם יש אמת מסוימת, זה שכולם חושבים אחרת זה לא משנה את האמת. האמת יישאר אותו אמת, גם אם כל העולם פלוס אחותו של כל העולם ביחד יעמדו ויגידו משהו מסוים, אם האמת היא אחרת, האמת יישאר אותו אמת. זה לא משנה מה אנשים אומרים או מה אנשים חושבים או מה אנשים עושים, משנה מה האמת. והאדם שהוא לא חכם, הוא האדם שהוא לא מספיק אמיתי, לא מספיק כנה עם עצמו, שזה בדרך כלל נובע גם מפחד, שאדם מפחד, מה שקורה אצלו זה שברגע שאומרים לו איזה משהו, הוא מתחיל להגיד, רגע, אבל אם זה נכון, אז למה כולם עושים ככה? אבל אם זה נכון, אז למה אחרים עושים ככה? אבל אם זה נכון, למה אף אחד לא חושב ככה? אם זה נכון, למה ככה וככה? וזה בעצם השקר של האדם. כשאדם הוא שקרן, והוא גם טיפש, והוא גם סובל כמובן, כי העונש של השקרן זה שהוא שקרן. כי למה בן אדם סובל? כי הוא שקרן, הוא נמצא במקום שכולו אחד, שהכל טוב. הוא משקר, אומר, לא, זה טוב וזה רע. זאת אומרת, העונש של השקרן זה השקר שלו, זה העונש. וכאשר האדם הוא שקרן, אז ברגע שאומרים לו זה משהו אמיתי, הוא לא מתמודד עם הדבר הזה, האם הוא אמיתי או לא אמיתי. הוא מתחיל להגיד, רגע, אבל אם זה נכון מה שאתה אומר, אז למה כולם עושים אחרת? אז למה אף אחד לא עושה את מה שאתה אומר? או למה אף אחד לא חושב ככה? וזה בעצם שקרן עונה בצורה כזאת. למה שקרן עונה בצורה כזאת? כי במקום להתייחס למהות הדברים, למה שאמרו לו, הוא מתחיל להגיד, רגע, אבל אחרים חושבים ככה, אבל אחרים חושבים ככה, למרות שמצדם את זה בכלל לא מעניין. קח את מה שאמרו לך, תבדוק, האם הוא נכון? אם הוא נכון, אז הוא נכון, מה זה משנה מה כולם עושים? ואם הוא לא נכון, אז הוא לא נכון וגם לא משנה מה כולם עושים, כי זה שכולם חושבים משהו זה לא הופך אותו לאמת, ולהפך, זה שכולם לא חושבים משהו זה לא הופך אותו לשקר. דהיינו, בעצם המסר הוא שכאשר אומרים לך משהו, פשוט תבדוק האם הדבר הזה הוא אמת או לא אמת. זה הכל. השאלה היחידה שצריכה להישאל, האם הדבר הזה הוא אמיתי, כן או לא. ואם הוא אמיתי, עד כמה הוא אמיתי, ועד כמה הוא לא אמיתי, ומה החלק האמת שבו, ומה החלק השקר שבו, ומה העיקר שבו, ומה התפל שבו. אבל כל שאר השאלות של אם זה אמת, אז למה לא כולם חושבים ככה? אם זה אמת, אז למה אני אדם לא חשבתי ככה? אם זה אמת, אז מה אני אצטרך לעשות מהיום ואילך? כל השאלות האפשריות הן מיותרות. האמת היא דבר שצריכים לדעת אותו. את האמת לא צריך ליישם, את האמת לא מיישמים. יכול להיות שאחרי שתדע את האמת, אתה תחיה בצורה מסוימת כפועל יוצא של זה שאתה יודע את האמת. את האמת לא צריך להאמין בה. יכול להיות שאחרי שאתה תבין את האמת, אז אתה תחשוב בצורה מסוימת, אחרי שתבין את האמת. אבל את האמת צריך להבין. אמת פירושו הבנה, תבין משהו מסוים, זה לא משנה מה תעשה, זה לא משנה מה אתה רוצה, זה לא משנה מה אתה חושב, לא משנה שום דבר, משנה מה הבנת. האם אתה מבין מה האמת או שאתה לא מבין מה האמת? וברגע שאומרים לאדם איזה משהו, הוא צריך להתבונן רק בדבר אחד, האם הדבר הזה הוא אמת, כן או לא. וכל שאר השאלות, מכל הסוגים של אם זה אמת, אז מה אני צריך לשנות בעצמי? אם זה אמת, אז למה כולם עושים ככה? אם זה אמת, אז למה ככה? כל הדברים האלה הם לא רלוונטיים לגבי העניין. האמת זה דבר שצריך להבין אותו. תבין אותו, הסתדרת. לא תבין אותו, תמשיך לסבול. זה כל הסיפור כולו. ויש בדבר הזה עוד היבט, והוא שכאשר האדם, מישהו בא אליו, מספר לו איזה משהו, אומר לו איזה משהו, אז האדם שהוא, עוד פעם, שהוא מסכן,
והוא משקר את עצמו, הוא לא מספיק כנה עם עצמו, אז ברגע שמישהו אומר לו משהו, ישר מתחיל לבדוק, רגע, אותו אחד שאמר לי את זה, הוא עושה את זה או לא עושה את זה? והרבה פעמים, ברגע שאומרים לבן אדם איזה משהו, הוא מתחיל להגיד, רגע, אבל למה אתה לא עושה את זה? אבל למה אתה עושה אחרת? וכל מיני שאלות מטופשות. למה שאלות מטופשות? כי אם עכשיו אתה רעב, ומישהו אומר לך, יש מולך אוכל שאתה יכול לאכול אותו, והוא גם רעב והוא לא אוכל את האוכל הזה, מה אתה צריך לעשות? אתה צריך לשאול את עצמך שאלה אחת, האם האוכל הזה באמת אני יכול לאכול אותו? האם האוכל הזה הוא בריא? האם האוכל הזה הוא לא בריא? האם באמת אני צריך לאכול את האוכל הזה? מה זה עניינך? מה שנדמה לך מה שהבן אדם האחר עושה? מה זה נדמה זה עניינך בכלל? אולי הוא לא רוצה לאכול, אולי הוא באמצע צום, אולי הוא בכלל רוצה למות, אולי הוא שבע ורק נדמה לך שהוא רעב. מה זה עניינך מה מישהו אחר עושה? אתה צריך לבדוק מה האמת לגביך. כאשר מישהו אומר לך משהו, פשוט תנסה לבדוק, האם הדבר הזה הוא נכון או לא נכון, זה הכל. לא משנה לך מי אמר לך את זה, לא משנה מה התעודה שיש לו, לא משנה כמה שלטים כתובים שהוא חכם, כי כל הדברים האלה חסרי משמעות. אנשים מסתכלים על הקנקן ולא על מה שיש בו. אנשים ברגע שמישהו אומר להם משהו, ישר מתחילים לבדוק, רגע, מה התעודה שלו? מי נתן לו הסמכה? כל מיני שאלות מטופשות כאלה ואחרות. ולמה הן מטופשות? כי סתם ברמה הלוגית, למה אין שום משמעות לתעודה? למה אין שום משמעות לתעודה? מסיבה פשוטה, כי מי שנתן, כי נניח שיש לבן אדם תעודה שעמדו 300 פרופסורים ואמרו שהוא החכם ביותר בעולם, נניח שיש לו תעודה, התעודה הזאת חסרת כל ערך וכל משמעות. למה? כי מקור החוזק של התעודה, גם הוא צריך תעודה. זאת אומרת, ומי אמר שאותם פרופסורים שאמרו שהוא חכם? ומי אמר שהוא הראשון שאמר? זאת אומרת, אנשים אומרים, נגיד, אנשים פתאום שואלים מישהו, מי הסמיך אותך? ונניח שמישהו הסמיך את הבן אדם, אבל מי הסמיך את מי שהסמיך אותו? ומי הסמיך את המסמיך הראשון? מי החליט את ההחלטה הראשונה? מה שאני בעצם בא להגיד, שהאדם, שיש לו שכל בקודקוד, הוא צריך, כשמישהו אומר לו משהו, הוא צריך לשאול את עצמו שאלה אחת. האם הדבר הזה הוא אמיתי, כן או לא? זה הכל. אל תסתבך, גם אם עכשיו תלך ברחוב ופתאום חתול ידבר אליך או תחשוב שהוא דיבר אליך ויגיד לך משהו, מה זה משנה לך שהוא חתול? תשאל את עצמך, האם זה אמת? מה זה משנה בכלל מי אמר לך את זה ולמה הוא אמר לך את זה ומה האינטרס? ואולי יש לו אינטרס. מה אכפת לך מה האינטרס? אתה צריך לבדוק מה האמת. האם הדבר הזה הוא אמת, כן או לא? עכשיו, נכון שאם יש לו אינטרס, אז אולי הדבר הזה הוא לא אמת. אתה צריך לבדוק יותר טוב אם הוא אמת או לא. ונכון שאם הבן אדם הזה לא מקיים את מה שהוא אמר לך, אז אתה צריך להיות יותר ערני. אבל אף על פי כן, הדגש שאדם צריך לשים עליו את השכל שלו, זה האם מה שאמרו לי זה אמת, כן או לא. לא עניינך מה אחרים עושים, לא עניינך מה אחרים חושבים. ומצד האמת האמיתית, כאשר לדוגמה בא אליך בן אדם, הפרופסור הכי גדול בעולם, החכם הכי גדול בעולם, בא אליך, בת כל מהשמיים, בא אליך, לא משנה אם מתגלה לך, ואומר לך משהו מסוים, אתה צריך להיות חשדן, כאילו התגלה, כאילו מי שדיבר איתך עכשיו זה האדם הטיפש ביותר, השקרן ביותר, המושחת ביותר, האינטרסנט ביותר. ככה אתה צריך לבדוק כל דבר ודבר. זאת אומרת, לא יצויר שבן אדם חי באיזה צורה מסוימת, ופתאום בא אליו מלאך המוות בכבודו ובעצמו, השטן בא אליו ואומר לו, והשטן כמובן זה מייצג את אותו כוח רע שרוצה לעשות לאדם רע. זאת אומרת, בא לאדם איזה שטן מסוים, הטיפש ביותר, הרשע ביותר, האכזרי ביותר, ואומר לאדם משהו מסוים. עכשיו, באדם, ברור שהוא לא ישר יאמין למה שאמרו לו, יגיד, רגע, אבל זה שטן, הוא רוצה לעשות לי רע. רגע, אבל האדם הזה הוא המשוגע הכי גדול בעולם, הוא טיפש, אני לא יאמין למה שהוא אומר. אותו חוסר אמון מוחלט שיש לאדם כלפי המשוגע הגדול ביותר בעולם, אותו חוסר אמון מוחלט הוא צריך שיהיה לו כלפי האדם החכם ביותר בעולם. זה לא משנה מי אמר לך, משנה מה אמרו לך. כמו שאם יבוא אליך בן אדם שאתה יודע שהוא רוצה לנצל אותך ולהתעלל בך ולעשות לך רע, אתה יודע, האדם הזה כל מה שהוא רוצה זה לעשות לי רע. כאשר הוא יגיד לך משהו, האם אתה תאמין למה שהוא אומר? לא. האם אתה תבדוק את מה שהוא אומר? כן. למה תבדוק את מה שהוא אומר? כי אולי בכל זאת מה שהוא אומר זה נכון. בין כך ובין כך, אתה צריך את אותו רמת, את אותו יחס בדיוק לתת לאדם שאתה הכי מאמין בו, לאדם שאתה בטוח שהוא רוצה לעשות לך טוב. אל תאמין לאף אחד בעולם. תבדוק את הדברים כהווייתם. גם אם זה הטוב ביותר אומר לך את זה, וגם אם הרע ביותר אומר לך את זה, גם אם החכם ביותר, עם כל 10,000, 100,000, טריליון תעודות על הקיר אומר לך את זה, וגם אם הטיפש ביותר אומר לך את זה, לשניהם תתייחס באותו מידה. תסתכל על הדברים כשעצמם,
ולא על המעטפת החיצונית שלהם. ועל ידי שאדם מספיק אמיתי עם עצמו, להסתכל על המהות של הדברים ולא על הלבושים החיצוניים, על ידי זה הוא מגלה את האמת האמיתית. ואז הוא חי חיים טובים באמת, ושיהיה לכולם המשך יום אמיתי באמת.